תודה. אחד מתופעות הטבע האנושיות המרתקות ביותר זה הצורך האנושי לצאת לחופש, לצאת לחופשה. עד כדי כך, כן, עד כדי כך צורך אנושי שאנשים רבים חיים מחופש לחופש. מכירים את האנשים האלה שהם כל השנה מתכננים את החופש שלהם, מתי הם יצאו לנופש, מתי יצאו לחופש, איפה הם יעשו את זה, מה הם יעשו את זה, כמה הם יעשו את זה, כן, ואז מגיע הרגע המרגש בעצמו, סוף כל סוף מגיע החופש בין הזמנים, יולי-אוגוסט, יוצאים ככה לחופש, ואז מה עושים? יש כאלה שנהנים, בדרך כלל זה הילדים ככה עד גיל 10-12 נהנים באמת, אוקיי? משם גם מתחילים בדרך כלל כבר יותר לתכנן את הדברים והכל, ומי שבאמת סובל זה ההורים, זה תמיד ככה, אוקיי? אז אפשר לראות משפחות שלוקחות, אורזות מזוודה, נוסעות, לא יודע, לחול או לאיזשהו מלון ככה לשבוע, ואז אחרי שהם כבר ארזו את כל הדברים ונסו והתאמצו, חם להם, מזיעים, שילמו על זה הרבה מאוד כסף, ובסוף הם יושבים ככה באיזשהו 2 בלילה בין אטרקציה לאטרקציה, גמורים מהעייפות, אין להם כוח לשום דבר וזה וזה וזה, אבל מה? הם היו בחופש, אוקיי? והבדיחה אומרת כן שבדרך כלל אחרי חופשה מוצלחת צריכים חופש נוסף כדי לנוח מחופשה, אז נשאלת השאלה למה עושים את הדבר הזה? זאת אומרת, אם אתם באמת רוצים לנוח קצת, להירגע, להתאושש, אז למה התאמצתם כל כך הרבה? ורואים שאנשים בפועל עושים את זה פעם אחר פעם, ואני לא מכחיש, יש בזה גם כן אלמנטים מאוד מאוד כיפים וטובים ונחמדים, וזה דבר שהוא יכול להיות בצורה טובה ואיכותית, אבל כדי שבאמת נוכל להבין מה זה חופש ואיך עושים את זה בצורה נכונה, אז בואו נדבר שנייה אחת על הבעיות שיש בדבר הזה, בסדר? לפני שאנחנו נראה על פי חסידות מה זה באמת נופש אמיתי, מה זה באמת חופש אמיתי, כמו שכתוב בתורה, נכון? מה העולם חסר? חסר מנוחה. אוקיי? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ראה שהעולם צריך מנוחה, והוא ברא מנוחה. בשבת באה מנוחה. ולכן כתוב שבת ויהי נפש. הקדוש ברוך הוא גם כן יוצא לנופש. בשבת אתה נקרא ועובד קשה כמו לא יודע מה בשביל להגיע לשבת. אומרים שהיה איזשהו מגדל מגורים ככה יוקרתי, יש שם קומה 20, היו גורים כמה שכנים. והיה שם שכן אחד דתי, כמה לא דתיים, גרו קומה 20. ואז ככה הגיע השבת בצהריים, השכן הלא דתי, עלה במעלית, יוצא במעלית, הוא רואה את השכן הדתי ככה כולו מזיע, מתנשף במדרגות, שואל אותו, תגיד, מה הסיפור, כאילו, מה קומה 20, למה אתה לא פשוט במעלית? אז הוא אומר, אתה לא יודע, הקדוש ברוך הוא ציווה לנוח, אוקיי? זאת אומרת, המנוחה שיש לנו היא כנראה משמעות טיפה לשונה ממה שאנחנו רגילים לתרגם את המושג מנוחה. בוא נדבר שנייה אחת על הבעיות שיש, בסדר? בעיניי, אדם שהוא כל החיים זז מחופש לחופש, כלומר, הוא מתכנן את החופש, הוא מדבר על החופש, הוא רוצה את החופש, כל שבוע הוא מחכה לסוף שבוע, כל החודשי העבודה הוא מחכה כבר לחופש שפעם בשנה הוא יצא לשם. בעיניי זה הוכחה מאוד מאוד טובה שלא טוב לו בחיים. זאת אומרת, אם אתה כל פעם צריך לברוח מהחיים ולצאת למקום אחר שהוא לא אתה, לצאת למקום של לשנות אווירה וקצת להתאושש, זה אומר שלא טוב לך עם מה שאתה עושה. אם אין לך טוב, אם היית מרגיש סיפוק, היית מרגיש שאתה חי את החיים שאתה רוצה לחיות אותם, לא היית צריך להיות כל הזמן בתנועה כזאת של בוא נברח מפה, בוא נצא, בוא נחליף אווירה, בוא ניסע למלון הזה, בוא ניסע למקום הזה, בוא נעשה את הדבר הזה והזה. ועצם זה שהוא כל הזמן רוצה ומחפש את היציאה הזאת, במילים אחרות הוא אומר, חבר'ה, בחיים הפשוטים, ביום רביעי בשבוע לא טוב לי, אין לי ברירה, אני צריך להביא כסף, אני עובד, אני צריך להיות עם הילדים, אז אני נמצא איתם, אבל לא טוב לי פה, אני לא מרגיש שאני נמצא במקום שאני רוצה להיות. אז לכן אין לי ברירה אלא לצאת לחופש. במילים אחרות, רוב החופש של בני האדם זה בעצם בריחה ממציאות החיים שלהם. ואם היה להם טוב במציאות החיים שלהם, סביר להניח שהם לא היו צריכים לברוח כמעט או בכלל. זאת אומרת, אם היה להם טוב כמו שהם, הם לא היו צריכים את הבריחה הזאת. עכשיו, זה לא רק הבריחות הגדולות האלה של לצאת לתאילנד לשבועיים, זה גם כן הבריחות הקטנות. מגיע ערב, סיימנו את היום, ואני מרגיש פתאום צורך ככה להתפרק, צורך, לא יודע, אחד יראה סרט, אחד יצא לאיזשהו משהו מסוים, והוא ירגיש שהוא, אני חייב שנייה אחת לנקות הראש, אני לא יכול להיות עוד רגע אחד בלחץ הזה, בעומס הזה, אני צריך שנייה אחת לנקות הראש. אז שוב פעם, מבלי לפגוע בזכויות, מבלי להגיד שלא צריכים לנקות הראש מדי פעם, אבל עצם זה שאני כל פעם צריך לנקות את הראש הזה, אני כל פעם צריך את היציאה הזאת, במילים אחרות, אני קצת בורח מהחיים שלי. כלומר, ייתכן מאוד שלא טוב לי במציאות החיים שלי, בעבודה שלי, במשפחה שלי, אם זה בזוגיות מול הילדים, אני לא מרגיש שאני באמת ממצא את עצמי, ולכן אני חייב לברוח. עשו איזה מחקר מקיף, הייתה איזה אחות אחת שהיא עבדה במחלקה אונקולוגית, מחלקה סופנית באירופה. איטליה, אם אני לא טועה? לא בטוח, נראה לי איטליה. אוקיי, והיא עשתה
בדיוק, כן, כן. החרטות הגדולות שיש, היא כתבה ספר על זה, על החרטות הגדולות שבן אדם חווים בחיים. אז היא עבדה עם חולים סופניים, וראתה לצערנו הרב לא פעם ולא פעמיים יציאת נשמה, מה שנקרא, אוקיי? והיא שאלה את החולים ברגעים האחרונים שלהם, מהי החרטה הגדולה ביותר שיש לכם? על מה אתם באמת מתחרטים? וזו אחת השאלות החזקות ביותר שיש, כי לגשת לבן אדם שהוא כבר מיצה את הסיבוב הזה, זאת אומרת, הוא כבר אין לו באמת מה לעשות עכשיו, ועל מה אני באמת מתחרט. במילים אחרות, אם אנחנו ננסח את זה בצורה חיובית, אם הייתי יכול להחזיר את הגלגל אחורה, ועכשיו הייתי נולד מחדש, מה הייתי עושה? מה הייתי בוחר לעשות? אז כולם ענו במילים כאלה או אחרות, תשובה אחת. והתשובה הייתה בסוף שהדבר שהם באמת מתחרטים עליו זה שהם לא מימשו את עצמם, הם לא מימשו את הפוטנציאל שלהם, לא הביאו את עצמם לעולם בצורה טובה. זאת אומרת, הם התחרטו על הדברים שהם לא עשו. זו הייתה החרטה שלהם. החרטה שלהם לא הייתה על טעויות שהם עשו, החרטה שלהם לא הייתה על מה שלא השג, על מה שפעלנו לא נכון, אלא למה לא באמת עשינו את מה שרצינו לעשות, למה לא חיינו את החיים שרצינו לחיות. זאת אומרת היכולת, הצורך שלנו לממש את עצמנו בעולם, הוא צורך אנושי מאוד מאוד בסיסי. וכשבן אדם לא חי בצורה שבה מרגיש שהוא מביא את עצמו, זה סבל. הסבל הגדול ביותר שרק יכול להיות שהוא פשוט לא מביא את עצמו לעולם. וכולם יודעים שכשאנחנו סובלים ממשהו, אנחנו רוצים משכך כאבים, רוצים לשכוח את הדבר הזה. אם כואב לי הרגל, כואב לי הראש, אני לוקח אקמול, לוקח משהו שירגיע לי את הכאב קצת. בכאבים נפשיים, בכאבים רגשיים, בדרך כלל בן אדם לא מודע לזה שאם הוא לוקח משכך כאבים, הוא רק מגביר את הבעיה עוד יותר. אוקיי? זאת אומרת, לפעמים צריכים משכך כאבים, אי אפשר להכחיש את זה, לפעמים מדי פעם צריכים לקחת משכך כאבים קטן. אבל אדם שיש לו איזשהו תסכול פנימי, והוא לא עוצר לשנייה ומסתכל על התסכול הזה, אלא הוא לוקח משכך כאבים, או במילים אחרות, הוא רץ לאיזשהו חלופה, לאיזשהו משהו שישכיח ממנו את התסכול שיש לו, הוא בעצם חופר לעצמו את הבור עמוק עוד יותר. ולכן, כשמסתכלים שנייה אחת על המושג האמיתי של חופש, בבייסיק, בצורה הכי בסיסית שרק יכול להיות זה, בואו נעצור שנייה אחת ונבחון את החיים שלנו עצמם. נבדוק האם אנחנו באמת חיים בצורה שאנחנו רוצים לחיות, אם ביום רביעי בשבוע טוב לנו, אם סתם באמצע השנה טוב לנו בצורת החיים שלנו, או שקצת פחות. אם טוב לנו, מצוין, בואו נמשיך מזה הלאה, בואו נמקסם את זה. אם קצת פחות טוב לנו, אז בואו נאזור אומץ שנייה אחת ונעשה שם שינויים. וכדי להבין את זה, אז אני רוצה שנצלול קצת לעומק, בסדר? אז זה קצת... זה נושא שלהבין אותו באמת, זה נושא שאפשר ככה לצלול לעומק, לרבדים הכי עמוקים של תורת החסידות. מה זה נפש? מה זה באמת בן אדם? מה אנשים מחפשים פה? מה אנחנו בכלל מחפשים בכדור הזה, בסיבוב חיים הזה? יש מאמר של בעל התניא, מאמר עמוק מאוד, שהוא מדבר שם על מה זה שבת, מה זה שבת והיא נפש. שם מאמר ארוך ועמוק, שם הוא מסביר את כל הדרגות של שבת, מה זה בדיוק הדבר הזה. ושם כשקצת מסתכלים מבפנים וקצת מפענחים את זה, אז יוצא שם פשוט מודל יפהפה של מה זה נופש. בהגדרה אני תמיד אוהב לומר שיש שתי דברים, יש חופש ויש נופש, שתי דברים שונים לחלוטין. חופש, במילים אחרות זה לברוח מעצמי, אוקיי? חופש, נמאס לי מהכל, אין לי כוח לכלום, חופש. תן קצת להשתחרר. נופש לעומת זאת זה משורש נפש, אוקיי? חופש זה... ההפך מחופש זה מאסר, נכון? זה ההפך מחופש, אוקיי? זאת אומרת, אם אני כלוא, אם אני אסיר בכלא, אז כשאני משתחרר אני יוצא לחופשי. אבל אם אני בחיים שלי עצמם ואני צריך לצאת לחופש מהחיים שלי, מה זה אומר עליי? בדיוק. זאת אומרת, חופש אומר, במילים אחרות, שכל זמן שאני לא בחופש אני אסיר. במה אני אסיר? יכול להיות שאני אסיר של הבוס שלי, יכול להיות שאני אסיר של אשתי, אולי אני אסיר של הילדים שלי, אולי אני אסיר של עצמי, של הרגלים שלי, של כל מה שלא טוב לי בחיים ואני לא מצליח להשתחרר מזה. ואז אני יוצא לחופש, לשבועיים שבו אני משתחרר, כי אני קיבלתי חופשה. לעומת זאת נופש, השורש זה נפש. כלומר, להתחבר פנימה לעצמנו, ובאמת להתחיל לחיות את הנפש שלנו פנימה בצורה, ברובד העמוק ביותר, ברובד הפנימי יותר, רובד שאנחנו ביום יום קשה לנו להיחשף אליו, קשה לנו לפגוש אותו. וזה בדיוק המהות של נופש, כן לפגוש את אותו חלק שהוא באמת חי טוב, שהוא באמת, שמשם הכל מתחיל. אז הוא מביא פה, זה במשל פשוט גשמי וטוב, בצורה כל כך יפהפייה, שהוא אומר דבר כזה, שאם מגיע בן אדם, הוא שואל מה זה שורש השבת למעלה? הוא אומר, על דרך משל באדם התחתון. דוגמה של אדם, אנחנו שיושבים ונפלנו איזשהו רעיון בראש, רעיון כלשהו. והרעיון הזה הוא שאנחנו מאוד רוצים אותו, להקים פרויקט מסוים, איזשהו פרויקט חסד, איזשהו מיזם עסקי, איזשהו משהו שאנחנו רוצים לעשות אותו הרבה מאוד זמן, חושבים על רעיון מסוים.
וכדי שהפרויקט הזה יצא מהכוח אל הפועל, אנחנו צריכים להתחיל לעשות מלא מעשים, מלא משימות, מלא דברים, להרים טלפונים, להתחיל לעשות מלא פעולות, אוקיי? וכשאנחנו עושים את הפעולות, אנחנו באופן אוטומטי נשחקים. אנחנו באופן אוטומטי קצת מרגישים קצת גמורים, קצת עייפים, קצת אין לנו כוח. ולמה? כי בפשטות, הסיבה שאנחנו מרגישים גמורים אחרי שאנחנו עושים הרבה מאוד משימות, זה כי התאמצנו הרבה, נכון? התאמצנו ואנחנו בעצם עשינו הרבה מאוד דברים, ואחרי אנחנו צריכים לנוח אחר כך. שואל אדמו"ר הזקן, למה בעצם אנחנו מתאמצים? זאת אומרת, יש דברים שאולי באמת קשה לעשות, לא יודע, להרים משקולות זה קשה, בסדר. אבל להרים טלפון לבן אדם, לדבר עם מישהו, לסגור, זה לאו דווקא פעולות פיזיות. זאת אומרת, למה אנחנו מרגישים שחוקים אחרי שעשינו הרבה מאוד פעולות שהן לאו דווקא משהו שמצריך כוח פיזי? מה הסיבה? אז... כוח מנטלי. שמה זה אומר כוח מנטלי? שזה לוקח לך איזושהי אנרגיה. יפה, ומה קורה לאנרגיה הזאת? מעניין, זאת אומרת, הרי לכאורה גם כשאני חושב על דברים, זה גם כן איזשהו כוח מנטלי מסוים. אני חושב על רעיונות, אני... אם אתה אוהב משהו, נו. זה גם... חד משמעי לחשוב כל לא היום. צריך את החופש הזה. אתה אוהב את זה. נכון, לא, אבל אני שואל, למה כשאני עושה פעולות שאני אפילו רוצה לעשות אותן, אני מרגיש שאני שחוק אחרי זה? מה זה משמע שלחשוב זה שוחק? נכון. להתבונן בעומק. יום של מחשבה עייף יותר. קשה, כן, נראה לי שהרבה יותר קל לאנשים זה לעשות דברים פיזיים ולא לחשוב. כאילו, רוב האנשים לחשוב זה אחד הדברים הקשים יותר. מסכים. אבל אני עכשיו לא מדבר דווקא על התבוננות מאוד חזקה, אלא אפילו סתם מחשבות בעלמא שככה שתות לך בראש, אוקיי? קודם כל מסכים, זאת אומרת, אני לא מכחיש את זה. זאת אומרת, גם מה שאתה אמרת שזה כוח מנטלי מסוים, שלחשוב זה דבר ששוחק, נכון. למה? כי מה זה הדבר הזה בסוף? אומר בעל התניא דבר כזה, אומר שבנפש שלנו יש שתי תנועות כל הזמן. יש לנו תנועה אחת של להיכנס פנימה. במילים אחרות הוא קורא לזה כוח העונג. כוח העונג זה בעצם היכולת של לחוות את עצמי, להיות עם עצמי, להרגיש את עצמי, זה כוח אחד. וכשאומרים שבן אדם מחפש תענוג, מה בעצם הוא מחפש? מה פירוש שאדם מחפש תענוג? הוא מחפש להרגיש את עצמו. זה המושג, שורש המושג תענוג, זה לחוות את עצמי. איך אני יכול לחוות את עצמי? יש בזה מנעד רחב של אפשרויות. אני יכול לאכול משהו טעים ולהרגיש וואלה, היה לי טוב. אני יכול לצאת לטיול, אני יכול לעשות איזשהו מיזם שמביא את עצמי לעולם, ללמוד איזשהו משהו חדש, כל דבר שבעצם מביא את עצמי לידי ביטוי. זה המושג של תענוג. החלק השני זה בעצם המושג של להיכנס פנימה לתוך עצמי. הכוח השני שיש לנו בנפש זה הכוח של לרדת החוצה לעולם שמחוץ אליי. כלומר, כוח אחד זה לקחת את עצמי, להתרכז בעצמי, כולל לקחת דברים שמחוץ אליי ולראות איפה זה נמצא בתוכי. זה כוח התענוג. הכוח השני זה הכוח שלי לעשות דברים ולעשות פעולות בעולם החיצוני. זה יכול להיות לחשוב על דברים, לדבר עם אנשים או לעשות. כך או כך, הפוקוס שלי הוא ממני החוצה, הוא כלפי חוץ. כשאני יוצא החוצה, אני באופן אוטומטי, האנרגיה שלי הולכת ומתמעטת. אני הולך ונשחק. למה? כי הפעולות שאני עושה, המחשבות שאני חושב, לא משנה מה עשיתי פה, הוא מתנתק מהנפש יותר ויותר. כלומר, ככל שאני עושה יותר מעשים בעולם הגשמי, בעולם הפיזי שלנו, אני בעצם לוקח כוחות נפשיים פנימיים שיש לי, ומוציא אותם החוצה. זה יכול להיות בלהרים משקולות שאני משתמש בשרירים של הידיים, אני משתמש פה באנרגיה פיזית, מוציא אותה החוצה. זה יכול להיות לכתוב משהו, כשאני כותב דברים, אני מוציא רעיונות מהמחשבה לדף, זה יכול לדבר עם בן אדם. כל מה שאני עושה כשהוא בעצם בביטוי כלפי חוץ, אני בעצם לוקח אנרגיה שלי ומוציא אותה ממני החוצה. ולכן, אחרי שאני עושה את זה לא הרבה זמן, מרגיש שכבר אין לי כוח לעשות את זה יותר. מה זה אומר אין לי כוח? הסוללה התרוקנה. אני פשוט צריך להיטען שנייה. אני צריך שנייה אחת לחזור רגע לעצמי, לחזור למי שאני באמת לפנימיות שלי, ולקבל משם אנרגיה חדשה. וזה השורש, אנחנו מיד נפרט את זה ככה לחלקים יותר קטנים, אבל זה השורש בעצם של המושג נופש. כלומר, אדם שנמצא כל פעם בתנועה שהוא כלפי חוץ, הוא עושה דברים, הוא מרים דברים, דברים שהם טובים ונכונים, וטוב להם הדברים האלה, בסוף הוא הולך ונשחק באופן טבעי. למה? כי האנרגיה שלו הולכת ויורדת ממנו החוצה, יוצאת החוצה ממנו. ולכן חייבים מדי פעם לעצור להתרעננות, מה שנקרא, לעצור שנייה, להתחבר לעצמנו עוד פעם לנפש שלנו פנימה, לכוח התענוג שלנו, ומשם לשאוב כוחות חדשים, להמשיך הלאה לעשות את המעשים שכבר עשינו, מעשים טובים יותר, אבל בעצם להיטען מחדש ולהמשיך קדימה. זה השורש של המושג נופש, כלומר להתחבר לעצמי במטרה להיטען בכוחות חדשים. וכדי שזה יקרה בצורה טובה, אז צריכים לתת שנייה אחת פוקוס על המושג תענוג, על המושג לחוות את עצמי,
ועל המושג של כוח המעשי שלי. כלומר, שתי כוחות מנוגדים על פניו, כוח אחד שבו אני חי את עצמי, כוח שלי שבו אני בעצם עושה פעולות בעולם החיצוני, ושתי הכוחות האלה הם חייבים לעבוד בהרמוניה כל הזמן, כי מצד עצמם הם מנוגדים לגמרי. זאת אומרת, היכולת שלי, בן אדם שהוא בן אדם טכני, מעשי, אחד שרץ כל הזמן, לעומת בן אדם שהוא מתבונן, הוא עמוק, עושה מדיטציה כל היום, נשימות, כל מה שקשור יותר לעולם הפנימי שלנו פנימה, הם בדרך כלל שתי סוגי אנשים. זה שתי סוגי אנשים שהם על פניו שונים אחד מהשני. כלומר, אדם שהוא יותר בעולם של פילוסופיה, מחשבה, התבוננות, בדרך כלל יהיה לו מאוד מאוד קשה להתחיל להיות אדם שהוא מאוד משימתי, רץ מדבר לדבר, לוקח צ'קליסט, מסמן וי אחרי וי. זה לא הנפש שלו. וכן להפך, אדם שהוא מאוד מאוד איש טכני, תגיד לו עכשיו תשב ותתבונן, כן, איך אמרנו לפני זה? מחשבה זה דבר ששוחק, נכון? כאילו, היכולת לחשוב זה אחד הדברים הקשים ביותר. אני זוכר שכשלמדתי בזמנו מיינדפולנס, מדיטציה, אז בשיעורים הראשונים, ככה, המרצה שאל אותנו, כמה זמן אתם יכולים להחזיק את המחשבה שלכם בלחשוב על דבר אחד, אוקיי? אז אמרו 5 דקות, 2 דקות, אחד אמר 10 דקות, אוקיי? אז הוא חייך, אמר שאני מוכן להתערב איתכם אין מצב שאפילו חצי דקה, כהתחלה. בואו נבדוק, הפעיל סטופר, לא עברו 10 שניות, אני נפלתי לפני 10 שניות, כן? אבל 10 שניות כבר כולם נפלו, בסדר? כאילו, כהתחלה. והיכולת להחזיק מחשבה אחת במיקוד למשהו, זה חתיכת יכולת מנטלית, זה לא משהו כל כך פשוט, להתבונן, לעשות. בפרט שהם גם כן לא מפתחים את השיר הזה אצלנו בכלל, לא בצורה שבה מחנכים היום, לא בצורה שבה העולם נותן לנו פידבק, זאת אומרת, רוב האנשים שתשאלו מה הם מעריכים, הם הרבה יותר מעריכים את האדם שהוא מצליח לא יודע אם זה בכסף, אם זה בקריירה, אדם פעיל, אדם שעושה. והרבה פחות מעריכים את האדם החושב, אדם שהוא מתבונן בדברים. כן, זה פחות נחשק בדרך כלל. עד שמגיע בן אדם ועושה הרבה מאוד דברים, ופתאום מגלה שהוא נשחק, ואז הוא מגלה שאין לו ברירה אלא לעצור את המרוץ פתאום, להיכנס קצת פנימה לתוך עצמו, ולהבין שיש רובד עמוק יותר של החיים. אבל זה לוקח זמן להבין את זה בכלל. ולכן... אנשים הגדולים שהצליחו זה כן מפורט מספר, זה לא... נכון, אבל זה חד וחלק נכון. אבל אני אומר, בבייסיק, כשצורת החיים שלנו היום, זה לא מחנכים אותנו להעריך את הדבר הזה. הרבה יותר מחנכים אותנו להעריך את הביצוע. אפילו במקום התורני והרוחני. מה יותר מעריכים? אדם שהוא יושב על סוגיה אחת, או אדם שיודע את כל הש"ס? כאילו, בדרך כלל מחנכים אותנו מאוד להישגיות, לבוא תעשה, הכל מדיד, הכל בכמות, בזמן, בדברים שהשגנו ועשינו. והרבה פחות מעריכים את זה שאני ישבתי על מושג אחד בגמרא, שבוע. ישבתי, עד שהבנתי אותו עכשיו, לא יצא לי פה איזשהו חידוש מדהים, אבל היה לי את הסבלנות ואת היכולת להתרכז בדבר אחד, ללמוד אותו מקצה לקצה, זה בדרך כלל הרבה פחות נחשק. אמרתי, אחרי שבן אדם עובר והוא כבר עשה דברים, פתאום מרגיש שכבר אין לו כוח, פתאום מגלה שיש עולם פנימי עשיר ויש נפש שגם היא רוצה לבוא לידי ביטוי. ולכן כדי שנוכל להבין את זה באמת, אז נחזור לשורש. אמרנו לפני זה שיש לנו בעצם שתי מסלולים בחיים. מסלול אחד שהוא מסלול טוב ובריא, מסלול שני שהוא מסלול קצת פחות בריא. המסלול הקצת פחות בריא זה מסלול שבו בן אדם עושה דברים שמנותקים ממנו מלכתחילה. כלומר, אדם שמגיע ועושה דברים. למה הוא עושה דברים? כי הוא עובד בעבודה מסוימת, שבה הבוס דורש ממנו לעשות פעולות כאלה ואחרות. אבל תשאל אותו מה אתה רוצה, יגיד לך מה פתאום, התחביבים שלי בכלל זה משהו אחר לחלוטין. אוקיי? הוא עובד בסופר והוא בעצם אוהב מאוד אומנות. אז למה הוא עובד בסופר? כי אין לו ברירה, הוא צריך להביא כסף הביתה, הבוס אומר לו, אתה חייב לעשות את זה ואת זה ואת זה, והוא עושה את זה במסירות 8 שעות ביום, חבל על הזמן. אבל אצלו, המעשה שהוא עושה מנותק לחלוטין ממי שהוא. כלומר, אני עושה דברים כי אין לי ברירה אחרת, אבל אם תשאל אותי אם בתוך המעשים האלה אני מוצא את עצמי, התשובה היא חד וחלק לא. ולכן, אדם כזה שבעצם העולם המעשי שלו מנותק לחלוטין ממי שהוא, מהרעיונות שלו, מהאידיאל שלו, מאיך שהוא רוצה שהחיים שלו ייראו, אז הוא באמת גם מגיע לשחיקה מאוד מאוד מהר, וגם כן, יהיה לו קשה עד בלתי אפשרי להצליח בכלל לסנכרן בין מי שאני לבין הפעולות שעשיתי. אוקיי? הוא לא יתגאה אף פעם שהוא סידר את המדפים בסופר הכי טוב שרק יכול להיות. אוקיי? יש אנשים שכן, אנשים שמרגישים סיפוק בעצם זה שוואו, תראה איזה יופי, אני סידרתי את זה כמו שצריך, זה נראה טוב, אנשים מגיעים ומוצאים כל דבר במקום והכל, ואדם כזה, אדם שבאמת הנפש שלו מוצאת פה את הביטוי שלה. אבל אדם שהנפש לא מוצאת בכלל את הביטוי שלה, בסידור מדפים או בכל דבר שלא יהיה, אוטומטית הוא בעצם מרגיש שהוא מנותק מחיי המעשה שלו.
והדבר הראשון שאנחנו רוצים לפעול בחיים שלנו זה שהדבר הזה לא יקרה. זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בזוגיות גם כן אותו דבר. שאם אני מרגיש בזוגיות שאני לא מצליח באמת להביא את עצמי, אני מרצה את אשתי, אני עושה דברים שהם כביכול לשלום בית וכאילו כביכול למענה, אבל אני מוחק את עצמי כל הזמן בשביל שהיא תהיה מרוצה, אז אין מצב שנרגיש מאושר בזוגיות הזאת. גם אם היא תהיה מאוד מאושרת ואוהבת ודואגת, אני ארגיש שאני מחוק פה, שאני לא מביא את עצמי לעולם. ולכן הדבר שאנחנו רוצים לוודא, כשאנחנו מדברים פה על עצם זה על החיים שלנו, לא משנה באיזה תחום, דבר ראשון זה שהמעשים שלנו הם לא שונים מאיך שאנחנו רוצים שהחיים שלנו ייראו. אוקיי? זה קודם כל. במילים בעל התניא יש תפילה שאומרים את זה בקבלת שבת, שזה נקרא כגבנו. כגבנו דמסיח הדין, כן, בקבלת שבת אומרים את זה, החסידים אומרים את הדבר הזה. זה קטע מהזוהר בעצם, קטע מהזוהר הקדוש. שם כתוב שרזה דה שבת, הסוד של שבת מה זה? היא שבת דהתאחדת ברזה דה אחד. הסוד של שבת זה שהיא יודעת להתייחד בסוד של אחד, רזה דה אחד. מסביר אדמו"ר הזקן, מה פירוש רזה דה אחד? מה פירוש הסוד של אחד? היא עדיין לא מרגישה מחוברת, בכלל לא, היא עדיין מנותקת, אבל היא דואגת, היא מבינה מה קורה, לאיפה היא רוצה להגיע, והיא דואגת להיות מחוברת, לפחות ברמה המעשית והפרקטית. כלומר, אני עכשיו כשאני עובד בעבודה, שזה יכול להיות עבודה שהיא מבטאת מי שאני, לא יודע, זה יכול להיות לצורך העניין, אני כמאמן, כאדם שבחזון, במה שאני באמת אוהב לעשות זה להציד אנשים קדימה, אז גם כשאני יושב עם בן אדם אחד על אחד ואני מציד אותו קדימה, ברור שאני לא יכול עכשיו לחשוב על החזון שלי כשאני יושב איתו. נכון? זאת אומרת, כשאני יושב איתו, אני חייב להיות מרוכז בו במה שהוא צריך, ואני עכשיו עושה איזשהו פרויקט גדול, קורס או כל דבר שלא יהיה, ואני עכשיו משקיע הרבה זמן בתפעול הטכני של הדברים, בלסדר את הקליניקה לפני שהוא נכנס, או בלארגן את הוובינר ולארגן את שכל הדברים הטכניים יהיו, אז אני עסוק בהמון דברים טכניים. אם אני אתבונן בזה, יכול שיהיה לי בזה באמת, וואו, איזה יופי, אני מקדם פה אנשים, אבל אין לי יכולת, וכנראה גם אסור לי, עכשיו להתבונן במשמעות שלי, בחזון שלי. אני עכשיו צריך באמת לדאוג שהפלטפורמה תעבוד טוב, שהדברים הטכניים יעבדו כמו שצריך. ולכן אני חייב להתנתק שנייה אחת מהרעיונות ולהתעסק ממש בפיזי, בטכני, בדברים האלה. מה כן? צריכים לדאוג שהמעשים הטכניים לא יהיו מנותקים ברזה דה אחד. זאת אומרת שהם יהיו באמת מעשים כאלה שהם תואמים את תפיסת העולם שלנו. מעשים כאלה שאנחנו מרגישים שוואו, כן, כשהמעשה הזה יהיה כמו שצריך, הוא באמת יביא אותי לידי ביטוי. אוקיי? זה החלק הראשון. כלומר, אם אנחנו לא רוצים שפעם בשנה נצטרך לברוח מהכל ולצאת לחופש, אנחנו צריכים קודם כל לדאוג שהיום-יום שלנו יהיה יום-יום כזה שאנחנו נוכל להגיד שוואלה, הוא מבטא אותי. אמנם, אני לא תמיד מרגיש את זה, אני לא תמיד חי את זה, אני לא תמיד, לפעמים אני נשחק, נגמר, אין כבר כוח לכלום, זה בסדר, לגיטימי, אבל עדיין כשאני אעצור שנייה, אני אגיד כן, את זה אני רוצה. זה סוג החיים שאני רוצה, צריכים לשפר פה ושם, צריכים אולי קצת לנוח באמת, להיטען ולקבל אנרגיה מחדש, אבל קודם כל זה מעשים שתואמים אותי. זה רזה דה אחד, זה שלב ראשון. כלומר, מי שחי חיים מנותקים לחלוטין, אז שיפסיק לעשות את זה פשוט, אוקיי, שיתחיל לחיות חיים שהם מחוברים. כלומר, חיים כאלה שיש להם את הפוטנציאל לקחת את החזון שלו, את מה שהוא באמת רוצה לעשות בעולם, ולהביא את זה לידי מימוש וביטוי, לקחת את החוזקות שלו ולהצליח להביא את זה לידי ביטוי בעולם. זה החלק הראשון. אחרי שמגיעים לחלק הזה, ואנחנו אומרים, אוקיי, מה זה רזה דה אחד? מעשים כאלה, שמצד עצמם הם יכולים להיות מחוברים למי שאני. אבל בפועל מה הם? מלא מעשים טכניים. נכון? מלא מעשים שהם בסוף יש לי, אם זה בוס, או אם זה צרכים, או אם זה אישה של אוכלת, לא משנה מה, יש לי המון דברים שוטפים שמחייבים אותי. מה זה? מחויבויות, ודברים שאני לא באמת יכול להגיד לעצמי, אני עושה את מה שאני אוהב לעשות. כאילו, שזה משפט שהוא משפט שיש לו פוטנציאל להיות נכון, נגדיר את זה ככה, כן? שתעבוד מה שאתה אוהב, ואז לא צריך לעבוד אפילו לא יום אחד. מכירים את המשפט הזה? אוקיי? משפט שהוא על פניו נשמע כזה מדליק, איזה יופי, כאילו, נכון, אם תעבוד מה שאתה אוהב, אתה לא צריך לעבוד אפילו לא יום אחד. אבל משפט שיש לו גם כן פוטנציאל להיות שקרי לחלוטין. ולמה? כי מי שחושב שאם הוא עובד במה שהוא אוהב, זה אומר שלא יצטרך לעבוד ולעבוד קשה, ולפעמים להגיד כבר אין לי כוח לכל זה, ולמה בכלל נכנסתי לסרט הזה, מדומיין. גם בעבודה שאתה מאוד אוהב אותה, גם בזוגיות שאתה מאוד מרוצה ממנה, גם בדברים שאתה אומר, כן, זה בדיוק החלום שלי, אין מצב שלא יגיע לך רגע של שחיקה, רגע שתגיד לעצמך, די כבר, למה לי כל זה? זה חייב להיות, זה בהכרח שזה יקרה. למה זה חייב לקרות? כמו שאמרנו לפני זה, כי כשאתה יורד לעולם המעשה, כוחות הנפש שלך מתנתקים מהנפש עצמה, מבסיס האם שלה, ולכן הם חייבים להישחק לאט לאט. ולכן ככל שאנחנו יותר יורדים לעולם המעשי ויותר עושים פעולות, אנחנו נרגיש עייפים יותר, וזה בסדר, זה טבעי, זה לגיטימי, ככה זה צריך לעבוד. נכון, ולמה אי אפשר לברוח מזה? כי אנחנו באמת רוצים לפעול דברים בעולם. אנחנו לא רוצים להישאר בעולם הרוחני, המיסטי, המאוד יפה אולי. אנחנו רוצים לפעול דברים טובים בעולם, באמת להפוך את העולם למקום טוב יותר. ולכן אנחנו רוצים לקחת את הרעיונות הגבוהים ולהוריד אותם למטה. אבל כשאנחנו מורידים אותם למטה, אנחנו בעצם מתנתקים ממי שאנחנו.
מה צריכים לדאוג? שזה פשוט יהיה תואם רזה די אחד, שיהיה תואם למי שאנחנו באמת, שביום שאני אעצור ויסתכל על זה, שנייה אני אגיד כן, את זה הייתי רוצה לעשות. ולכן המבחן הראשון זה, אם אני אעצור שנייה את שטף החיים, ואני אשאל את עצמי, האם החיים האלה טובים לי או לא, אם הייתי בוחר לרדת לחיים האלה בדיוק, אם התשובה היא כן, מצוין, תמשיך לעשות את זה. אם התשובה היא לא בדיוק או ממש לא, אז תחשוב איך לשנות את זה כמה שיותר מהר, בסדר? כאילו לחיות בחיים של סבל, זה ודאי דבר שהוא אסון. ולכן החלק האמיתי של המשפט הזה, תעבוד במה שאתה אוהב, ואז לא צריך לעבוד אפילו יום אחד, החלק האמיתי של זה, זה שאם יש לך עבודה שאתה אוהב אותה, כלומר מה שאתה אומר, כן, יש לי תשוקה לזה, אני רוצה את הדבר הזה, יש לזה פוטנציאל אמיתי, שאתה לא תרגיש עבד, אתה לא תרגיש שאתה חייב לעבוד. מה זה? לא, זה בדיוק מה שרציתי לומר. זה בעצם, שזה כנראה הייתה כוונת המשורר. בדיוק. אם תמצא את מה שאתה אוהב, אם אתה אוהב לעבוד בחנות של יין. לא תרגיש שאתה עובד קשה, כי זה סבבה, בדיוק. העבודה שלך. נכון. זה האהבה שלך. בדיוק. עכשיו, יגיע רגעים של שחיקה, כן, זה חייב להיות. יגיע, לא יודע, סוף שבוע עמוס, מלא אנשים ככה מגיעים ומשגעים אותך, וזה של לקוח שאכל לך את הראש, זה יקרה, בסדר? וזה טבעי שזה קורה. אבל עדיין תגיד לעצמך, אוקיי, עצרתי, נכון, עבר משהו קטן, בוא ננוח שנייה אחת, אני חוזר לאותה עבודה עוד פעם. זה העבודה שאני אוהב לעשות, אוקיי? זה הכוונה רזה די אחד, כלומר, עבודה כזאת, חיים כאלה, שבעצם הם תואמים את הרעיון הפנימי שלנו, את מי שאנחנו באמת, הנפש שלנו פנימה. זה החלק הראשון. עכשיו, ואיך אפשר למצוא את הדבר הזה? איך אני יכול למצוא את מה שאני באמת אוהב לעשות? לא נראה שנספיק לדחוס בשיעור אחד גם את כל זה, כן? אבל נגיד מלמעלה, נבין את העיקרון. הנפש עובדת בצורה כזאת. יש תנועה אחת שנקראת אור ישר, מה שאמרתי לפני זה, מכוח התענוג שלי ללמטה, כלומר מבפנים החוצה, וכוח שני שנקרא אור חוזר, שזה אומר מהחוץ פנימה. אוקיי? יותר הכוח המעשי שלי. כדי שאני אוכל לדעת במה אני אוהב לעשות, לעבוד, אם זה בכל תחום בחיים, אז אני קודם כל צריך להיות מחובר למי שאני באמת. להיות מחובר שנייה אחת למי שאני. מי שאני זה לפני מה שעשיתי, לפני מה שפעלתי, לפני מה שאנשים אומרים עליי. זה באמת אותו מקום שאני מרגיש פשוט טוב עם עצמי, כיף לי. מקום שאני מרגיש שאני מחובר לעצמי באמת. אצל כל אחד זה בא לידי ביטוי במשהו אחר. אבל בסוף כשבן אדם בשנייה אחת עוצר רגע ומנסה להקשיב לעצמו, מה באמת אני רוצה לעשות? אם היה לי, לא יודע, אם לא היה לי שום מחויבויות, שום בעיות, שום הגבלות, מה הייתי בוחר להיות? מי אני באמת? ככל שהאדם יותר מנסה להתחבר לזה, להקשיב לקול הזה, להבין מי הוא באמת, אז בעצם זה נקרא כוח התענוג. זאת אומרת, חוויה של מי שאני באמת. אוקיי? כוח התענוג הזה מורכב משתי חלקים. חלק אחד נקרא תענוג פשוט. החלק השני נקרא תענוג מורכב. מה זה אומר? תענוג מורכב הכוונה היא, אני חווה את עצמי כתוצאה מהרכבה בדבר אחר. זאת אומרת, אני ועוד משהו, בהרכבה יוצרים את התענוג שלי, את החוויה של עצמי. אני אכלתי שוקולד, אכלתי איזשהו משהו טעים שאני אוהב לאכול אותו. אני מרגיש טוב עם עצמי, אני מרגיש וואו, איזה כיף היה טעים, היה טוב, כן? לאן מרגיש שהיה טוב וטעים? לא רק בגלל שבלוטות אותם שלי אמרו שזה טעים, אלא יש פה משהו קצת מעבר לזה. אני מרגיש את החוויה של האכילה שהבאת את עצמי לידי ביטוי, אמנם ברובד מאוד נמוך של אכילה, אבל עדיין זה אני. איך אני יודע שזה אני? כי יכול להיות שאדם שהוא יאהב לאכול בריא, נכון, זמן מאוד קצר, זה מאוד משתנה, מאוד נתון לשינויים, זה לא באמת אני הגבוה, זה איזשהו רובד מסוים, אבל זה כן נותן פה איזשהו תפיסה, איזשהו רגע שאני מרגיש, וואו, היה טוב, כן? איך אני יודע שזה באמת חוויית העני ולא סתם כי זה משהו פיזי של בלוטות הטעם? כי אם ניקח אדם שאוכל בריא, כן, שלום, מראה דוגמה אישית ככה של יכולת עמידה בפני פיתויים, אוקיי? אז אדם שבאמת בוחר לאכול בריא נניח, וגם אם פיזית הוא אוהב דברים לא בריאים, אם מישהו יביא לו משהו מתוק והוא לא יאכל את זה, הוא ירגיש תענוג הרבה יותר חזק מאשר שהוא כן יאכל את זה. למה? כי זה לא בלוטות הטעם, זה להפך, זה הבאת את עצמי לידי ביטוי. ולכן אם אני אכלתי משהו מתוק, פיזית היה לי טעים, אבל הרגשתי אחרי זה דפוק, הרגשתי, למה עשית את זה? זה לא היה חסר לך. למה? כי באמת אתה התנתקת מעצמך, לא הבאת את עצמך לידי ביטוי. זאת אומרת, כוח התענוג זה יכולת לחוות את עצמי. ולכן כשאני אוכל משהו שהוא טוב לי, שהוא מחובר למי שאני, אני ארגיש טוב עם זה. ואני אוכל משהו שהוא לא מחובר למי שאני, אני ארגיש רע עם זה. כי זה בעצם גרם אותי לפירוט בין הפעולות שלי לבין מי שאני באמת. ותענוג מורכב יכול להיות גם כן בללמוד משהו חדש, פתאום ללכת איזשהו קורס מעניין, ללמוד איזשהו מאמר חסידות כמו שצריך, איזשהו משהו שמעניין אותי, גמרא, ואני אומר ככה, וואו, אני הבנתי פה משהו, פיצרתי את הסוגיה, הבנתי פה את הדבר, והתענוג השכלי הוא אחד התענוגים הכי חזקים שרק יכול להיות. בסדר? היכולת להבין משהו בשכל, אתה יושב איזושהי סוגיה קשה בגמרא, מסתבך מזה הרבה זמן, פתאום הפך איזושהי הברקה והבנת את הסוגיה הזאת. באותו שנייה אתה מרגיש, וואו, איזה כיף זה. אתה מרגיש תענוג אמיתי. וזה תענוג מורכב. תענוג פשוט הכוונה היא תענוג כזה שאני לא צריך משהו חיצוני כדי להרגיש את הקיום שלי בעצמי, אוקיי?
זאת אומרת, היכולת להתענג בתענוג פשוט, זה היכולת שאני כל כך מחובר לעצמי, שאני לא צריך שום כלי עזר חיצוני, אני לא צריך את האוכל ואת הלימוד ואת לא יודע, ניגון יפה, כדי להרגיש מחובר. עכשיו, כמובן, זו יכולת מאוד מאוד קשה. הרב עכשיו כותב אחד מהמאמרים, שהיכולת להרגיש את זה, זה רק אצל אנשים מאוד מרוממים, בזמן תכלית הרוממות שלהם, זה הלשון שלו. כלומר, אדם שמלכתחילה הוא מחובר לעצמו, הוא כבר עשה הרבה עבודה פנימית, הוא כבר יודע לעלות מעל הדברים הפיזיים, וגם אז, רק בזמנים מאוד מסוימים, שהוא באמת מחובר לעצמו, שבזמן תכלית הרוממות שלו, אז הוא יכול להרגיש את התענוג עצמי, את התענוג הפשוט הזה, אוקיי? אבל כדי שנבין את זה, כדי שנוכל לקחת את זה לחיים שלנו, בואו נבין שנייה את העיקרון הזה. אם היה לנו את היכולת לחוות את עצמי כמו שאני, את הנפש שלי כמו שהיא, בלי צורך בשום דבר אחר, כן? ואז הייתי שואל את הנפש, הייתי שואל את עצמי, שואל את אותו עצם הנפש, אותו כוח התענוג שלי, במה אתה רוצה לבוא לידי ביטוי בעולם, אז הוא היה אומר לי, הייתי רוצה מאוד שזה וזה יקרה. אוקיי? זאת אומרת, הייתי לוקח את התענוג העצמי הזה ומוריד אותו כלפי מטה. כן? ואז, כשאני עושה את הדבר הזה, אני יכול באמת לייצר לעצמי חיים, סביבת חיים שמאפשרת לעצמי לבוא לידי ביטוי, מאפשרת לפוטנציאל שלי להתממש, מאפשרת למי שאני באמת לבוא לידי גילוי בעולם. אוקיי? נראה לי שקצת אפסי גבוה עם התענוג העצמי, אני חושב. אוקיי? נראה לי קצת טיפה מופשט כזה, כן? בואו נוריד את זה שנייה אחת לקרקע ככה, אוקיי? בוא נחזור לשוקולד. מה זה? בוא נחזור לשוקולד. שוקולד. אפשר לחזור לשוקולד, בסדר? זאת אומרת, הדבר הראשון שצריכים להבין זה, שזה רואים בחוש, זה שכל אדם יש לו תענוג במשהו אחר. אחד שאוכל אוכל בריא, אחד שאוכל אוכל לא בריא. לשתיהם יש תענוג, אבל אם בטעות יתחלפו, אז כל אחד מהם ירגיש באסה. אוקיי, אם תביא אחד שרוצה לאכול, שאוהב אוכל, רוצה לאכול כמו שצריך, ותגיד לו, אתה אוכל רק חסה וזרעוני צ'יה, התגובה שלו לא תהיה כל כך סימפטית, כנראה, סביר להניח. הוא יגיד לכם כאילו, תירגעו, תנוח דעתכם, לא בשבילי. אבל אם אתם, וכנ"ל להפך, אם תיקחו אדם שהוא רוצה לאכול אוכל בריא ותשימו אותו במקום רק עם פחמימות ריקות, רק עם שוקולדים, רק עם סוכרים כל הזמן, הוא ירגיש כאילו, מה הבאתם לי פה? תנו לי סלט, תנו לי משהו שאני יכול באמת לאכול אותו בלי נקפות מצפון אחר כך, אוקיי? כלומר, כל אדם חווה תענוג משהו אחר. אדם אחד חווה תענוג מלנוח, אדם שני חווה תענוג מלהתעמת, מלהרים משקולות. זה לא מגיע מהטבע שלו. נכון. טבע עמוק, אבל זה... נכון, מסכים, ועדיין... מה גורם לבן אדם למשיכה הזאת, ודאי שכן, זה בדיוק הנקודה. ככל שאדם יותר שואל את עצמו אם אני באמת מתענג משוקולד, מאוכל, אוקיי? האם באמת זה מה שעושה לי טוב? ככל שיותר מתבונן בזה, הוא יגיע יותר ויותר למסקנה שלא. עם כל הכבוד לאוכל שאני אוהב אותו, זה לא באמת אני, לא זה האידיאל שלי, אוקיי? יש לי אידיאל עמוק יותר, יש לי איזשהו רצון עמוק יותר. ולכן היכולת באמת להתחבר זה יכולת לעלות יותר ויותר כלפי מעלה. אוקיי, יותר ויותר שאו מרום עיניכם, יותר להתכנס פנימה, יותר להתבונן במה באמת אני מחפש בעולם. אוקיי, מי זה באמת אני? הייתי היום בסיור בכלא מעשיהו. אוקיי, היה סיור נורא מעניין. באמת מעניין, עם מלא תובנות. היה שם פעם ראשונה שראיתי כלא, כאילו, עברתי ליד כלא כמה פעמים ליד, אבל פעם ראשונה נכנסתי לתוך שערי הכלא, כן. להפגין? לא, עדיין לא. אולי יום אחד. כשאני אגיע למסקנה מה התענוג האמיתי של לך תדע. בינתיים זה פחות. לא, יש תוכנית מסוימת שכאילו שיקום אסירים וכאלה, אז בוחן אופציה לעבוד שם כאילו כמנטור לאסירים. תוכנית מעניינת מאוד. אז בפועל, דיברתי שם גם כן אסיר שהוא עכשיו עדיין אסיר, הוא מרצה 5 שנות מאסר, בינתיים הוא ריצה 2.5 מתוכם, וגם כן הסברים של קצינות חינוך שם בשב"ס, וזה נורא מרתק. ובעצם כאילו כל מה שכיום בתי הכלא עושים, זה שהם עובדים מאוד מאוד קשה על שיקום האסירים. ומה זה אומר שיקום האסירים? הם כאילו מקדישים את הזמן שאתה תקוע פה, אין לך מה לעשות, אוקיי? ומביאים לך את כל האופציות, שתכיר את עצמך, שתעבוד עם עצמך, שתבין מה גרם לך ליפול, שתקבל כלים לחיים, אין ספור דברים. שלא תחזור חזרה, כי סטטיסטיקות מפחידות, כן? סטטיסטיקות, הוא מדבר על אזור 47% של חוזרים לכלא. אוקיי? זאת אומרת, אדם שפעם אחת ירד לפשע, כמעט 50%, הוא אומר, 47% הוא אומר כאילו כמעט 1 ל-2, כן? שהוא יחזור לפה שוב. ובדקו למה זה גורם, מלא מחקרים. בסופו של דבר, מלמדים אותם את הדברים הכי פשוטים שיש. עכשיו, רואים שם לוח של כיתה, וזה יפה לראות את זה. יש שם הסברים שלמים עם מודלים והכל, על תקשורת. איך אני יכול לתקשר עם מישהו אחר? אז יש שם את ההוא שמעביר את המסר, את ההוא שקולט את המסר, ואת הצורה שבה אני מעביר את המסר. ואז מסבירים להם שיש צורה ישירה, עקיפה, וצורה שחוצצת, אוקיי? 3 דרכים להעברת מסר. ואתה ככה מסתכל על זה שנייה, אתה אומר, וואלה, כאילו, למה אותי בגיל 5 לא לימדו את זה? עכשיו, מצד אחד, דבר שאנחנו מבינים את זה די פשוט, כאילו, אדם נורמטיבי שזה בדרך כלל מבין, כן, אני רוצה להגיד לך מילה, אני יכול להגיד לך בצורה ישירה, עקיפה, אני יכול לעשות איזושהי מניפולציה, כן? ועדיף שתבחר בצורה ישירה וכולי.
ואתה רואה שמלמדים אותם... ישירה. ישירה, כן. ואתה רואה שמלמדים אותם ככה את הבסיס, כן, היא מתארת שם סיפורים שהיא גורמת לאנשים לעבור 8 שנות לימוד. במילים פשוטות היא מלמדת אנשים בני 40-50 לקרוא וכתוב, אוקיי? מגיע אסיר לכלא שהוא לא יודע קרוא וכתוב. עכשיו, אדם שלא יודע קרוא וכתוב, חוץ מזה שהוא לא יכול להסתדר בחיים בשום צורה, הוא גם מרגיש מתוסכל, הוא מרגיש שהוא אפס, אין לו שום סיכוי בשום דבר. אז מכאן הדרך לפשע קלה מאוד. ואז היא צריכה לשכנע אותו בגיל 40 להתחיל ללמוד שיעורים של בית ספר כיתה א', והוא לא בקטע, הוא לא רוצה ללמוד עכשיו, כן? אז בסוף היא צריכה לשכנע אותו מה שמוצא חן בעיניו. אז היא אמרה שאחד מהדברים שהיה איזה אסיר אחד שנעצר על גניבה, אז הוא גנב בטייבה, כל פעם נסע לסיני ושם הוא גנב. אז היא אמרה לו, תשמע, אתה פרייר, למה? אתה נוסע לטייבה, גונב מהערבים, עזוב, כמה כסף אתה כבר עושה? בוא תלמד קרוא וכתוב, כמו שצריך, תגיע להרצליה הפיתוח, אוקיי? תגנוב, שם תעשה קופה, אוקיי? תתברג שם בברנג'ט, שם תעשה קופה. וזה שכנע אותו והתחיל ללמוד, אוקיי? מאוד מהר הוא כבר, מה שנקרא, מתוך שלא שמע בא לשמה, הוא כבר למד קרוא וכתוב, למד חשבון, ופתאום הוא כבר הבין שהוא כבר יכול להתפרנס בכבוד גם בצורה אחרת, וזה באמת מרתק לראות איך בונים נפש. אבל היה שם רגע אחד שעברתי שם, ואני עצמי, וואי, כיף להם. אמיתי ככה, אני עובר ככה בכלא, ומסביר כמה שדואגים להם, כמה שעוטפים אותם, כמה יש להם שם עבודה ותעסוקה, בונים שם רחפנים לצה"ל, מרתק. ואני אומרת, תשמע, אין פה לחצים, אוקיי? הם נמצאים פה 24/7, אוקיי? אין להם לאיפה לרוץ, אין להם שום דבר, כן? ופשוט, כאילו, בוא תבדל את עצמך, אמרתי לעצמי, למה אין לבריאים לאנשים שהם לא בכלא, מעין דבר כזה, אוקיי? ריטריט כזה או אחר, שאתה נמצא שם במשך שבוע, ואתה באמת לא עושה כלום, חוץ מלהיות עם עצמך. עכשיו, יש דברים כאלה, כן? ריטריטים, דברים כאלה ואחרים, אבל כשאמרתי לעצמי, וואי, כאילו, איזה כיף להם ברמה מסוימת. אמרתי לזה, לא, אבל הם אסירים, לא כיף להם. ואז פתאום תפסתי בדיוק את הנקודה הזאת. אם מישהו יכריח אדם להגיע לנופש, להגיע לחיבור לעצמו, זה הדבר כנראה הכי לא נכון שאפשר לעשות. למה? כי להתחבר לעצמך זה חייב לבוא מצידך. אין אף אחד בעולם שיכול להכריח אותך לעשות את זה. אין אף אחד בעולם שיכול לעשות את זה. זה חייב להגיע מצידך ממש. אתה צריך לבחור בלרצות להכיר את עצמך. אם לא תבחר בזה, אין לך סיכוי. ולמה? כי באמת זה לא משהו שהוא פיזי, שזה מדיד, שזה כאילו, אתה עשית או לא עשית. זה משהו הרבה יותר פנימי ועמוק מזה. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו בעצם, היכולת להגיע לנופש זה קודם כל לבחור בצורה מודעת, אני רוצה להבין מה באמת עושה לי טוב. מי זה באמת אני. ואז אני בעצם מחפש את התענוג שלי. אוקיי? אז אמרנו, החלק הראשון זה להבין שנייה מה אני עושה, ולהבין למה זה טוב לי, למה אני רוצה את זה, האם באמת זה נכון עבורי, ולהתחיל להכיר את עצמי. אחרי שאני בניתי את הפלטפורמה הראשונה, רזה ד1, את זה שהחיים באמת, זה החיים שאני בוחר לחיות אותם, אני צריך להבין שאני בהכרח אגיע לשחיקה. הקדוש ברוך הוא מגיע לשחיקה אחת לשבוע, כך כתוב. אסור להגיע לקדוש ברוך הוא לשחיקה, כן, אבל כתוב שהוא, מה היה העולם חסר מנוחה, כן, והקדוש ברוך הוא העולם היה חסר מנוחה. באה שבת, באה המנוחה. אחת לשבוע, אז יש לזה אמירה. אחרי ששבוע שלם, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם. שמה זה בורא את העולם? הוא בורא את העולם כי הוא רוצה, כי נתבע הקדוש ברוך הוא להיות דירה בתחתונים, הוא רוצה שיהיה לו דירה, הוא רוצה את העולם הזה. אבל בסוף העולם הזה נקרא בזוהר מילין דהדיוטם, דברים פשוטים. דברים שזה לא באמת אני. מה, אני בורא עולם, כאילו אני מתעסק עכשיו עם זה שטראמפ החליט לצייץ שיהיה מתקפה על איראן או לא יהיה מתקפה על איראן. הכאב ראש זה לא באמת אני, זה לא באמת מבטא את הקדוש ברוך הוא כמו שהוא. אז הוא בורא את זה כי יש לו בזה מטרה ותכלית, אבל זה לא באמת הוא. ולכן אחת לשבוע הוא עוצר. למה הוא עוצר? לא בגלל שעכשיו נגמר לו הכוח, להפך. כי הוא רוצה להחזיר לעולם עצמו את התענוג האמיתי שיש לו בבריאת העולמות. כלומר, אני רוצה שנייה אחת להחזיר את העולם, זה נקרא עליית העולמות, להעלות את העולמות שכבר בראתי, ולהעלות אותם שוב פעם למדרגה של המחשבה, להבין שנייה אחת, וואו, כל מה שעשיתי בשבוע הזה, זה בדיוק מה שרציתי לעשות מלכתחילה. עלה לי רעיון מסוים לברוא עולם, בראתי את העולם, ותראה איזה יופי, תראה מה עשיתי. אוקיי, במילים אחרות, אחרי שכבר עשיתם פרויקט, הגעתם והשקעתם ועשיתם הרבה זמן כדי להקים איזשהו משהו מסוים, אז תעשו את הפאוזה, את העצירה הזאת שנייה, והסתכלו שנייה אחת, מה עשיתם כבר? אוקיי, התבוננות שאומרת, תראה, עשית פה כל כך הרבה דברים, נכון? אם זה בלימוד תורה, בזוגיות, בעסק, בעבודה, לא משנה מה, עשית פה את הפרויקט הזה והזה, נכון? תראה איזה יופי מה עשית. הרי זה היה הרעיון שלך מלכתחילה. כלומר, סוג של התבוננות שמחברת בין העשייה החיצונית שלי לבין מי שאני רוצה באמת להיות. אוקיי, וכשאני מחבר את מי שאני רוצה להיות למקום הפרקטי, אז נוצר תענוג אמיתי בנפש. פתאום מרגיש, וואו, איזה כיף לי, אני חי את החיים שאני בוחר לחיות אותם. והיכולת הזאת היא בעצם השלב השני. כלומר, אחרי יש לי חיים שאני בוחר בהם, אני רוצה אותם, אני חייב לעצור מדי פעם ולהגיד לעצמי, שים לב מה כבר עשית, שים לב שזה בדיוק מה שרצית לעשות, ואם פתאום קפצו פה כמה סרחים עודפים, תקצוץ אותם, פתאום קפץ איזשהו דברים שאתה לא באמת רוצה וסתם ונסחפת אליהם, תגזור אותם, אוקיי? ומה שכן עשית, תרשה לעצמך לשים את התפיחה על השכם, את ה-V הזה, וואלה, שיחקת אותה, תראה איזה יופי.
אוקיי? אתה חי את החיים שאתה רוצה לחיות. והאמירה הזאת, זה בעצם דבר שנותן לנו תענוג אמיתי, קודם כל, אוקיי? ולמה? כי פה אני בעצם מחבר ויוצר את החיבור, אינטגרציה, בין האני הפנימי לבין האני החיצוני שלי, בין מי שאני באמת, מי שאני רוצה להיות, לבין מה שאני עושה בפועל, אוקיי? וזה עצמו רק החלק הראשון. זה עדיין לא נופש. זה אחת לשבוע צריכים לעשות את העצירה הזאת, את המחשבה הזאת, אולי אפילו אחת ליום אני חושב, לא יודע, כאילו כל אחד כמה שהוא יכול, אבל את העצירה בתוך השטף, ולהגיד לעצמי, וואו, תראה איזה יופי. ואז אנחנו בעצם יכולים לעלות כלפי מעלה, אבל זה עדיין לא מספיק לנו. למה זה לא מספיק לנו? כי פה אני בסוף כל הזמן תלוי בתוצאות, תלוי במעשים, תלוי אם עשיתי, לא עשיתי, הצלחתי, לא הצלחתי, תלוי בהרבה מאוד דברים חיצוניים. אנחנו רוצים בסוף להגיע למצב שבו הנפש שלנו מהירה, מחוברת, נמצאת בכל פינה בחיים שלנו, גם אם עבר לשבוע קצת קשוח יחסית. אוקיי? ואיך עושים את הדבר הזה? אז קודם כל, זה בהכרח חייב לבוא אחרי שתי המדרגות הראשונות שאמרנו. סביבת חיים מאפשרת דבר ראשון, רזה דה אחד, שלב שני, שבת והיא נפש, כלומר, סליחה. זה, שתיק אותו רק שנייה אחת. כן, שלב שני, שבת והיא נפש, כלומר, לעלות שנייה אחת למעלה ולראות את כל ששת ימי המעשה, את כל מה שכבר ביצעתי, את כל מה שכבר עשיתי, ולראות ולהגיד, וואו, אני באמת מביא את עצמי לידי ביטוי בעולם, ברוך השם, איזה יופי. ואז מגיע השלב השלישי, שהוא מגיע מלמעלה למטה, מגיע בדרך ממילא. כלומר, האדם שמצליח לחיות חיים, שהוא באמת מביא את עצמו לידי ביטוי בעולם, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והוא עוצר ומתבונן בדבר הזה, אז הוא יכול פתאום לעצור ולהגיד לעצמו, איזה יופי, אני פשוט חי, אוקיי? זאת אומרת, ככל שאני יותר לומד להפשיט את הדברים מהביצוע בשטח, ואני לומד להתחבר יותר לעצמי ולראות את עצמי בתוך הביצוע, אז הנפש פתאום קולטת שיש לה פה כלי אמיתי שיכול לבוא לידי גילוי. וזה נקרא אור ישר, מלמעלה למטה. הנפש מתגלית ומאירה. כלומר, אם אני מביא כלי טוב, אז הנפש מתגלה דרכו. הדבר הזה אפשר להבין את זה כשמישהו עושה פרויקט מאוד מאוד גדול. כשאני מדבר בפרויקט רציני, לא רק משהו שהוא עוד משהו שוטף שהוא עשה, אלא נניח לקח שנה של איזשהו מיזם מאוד רציני, משהו באמת רציני וגדול, והוא לקח ועמד בכל היעדים ועשה את זה, ווואלה, כמו שצריך. וכדי שיצליח לשרוד שנה שלמה, הוא חייב לעשות את העצירה השבועית הזאת, את העצירה הזאת שנייה אחת שבת והיא נפש, להגיד לעצמו, וואו, כן, אני רוצה את הדבר הזה, החזון שבא לפה לידי ביטוי, אני רוצה את החיים האלה, אוקיי? ואז פתאום סיים את כל הפרויקט. הוא לקח יהודי, רצה ללמוד את הש"ס, 7 שנים, למד, דף היומי, התאמץ, קיץ, חורף, סתיו אביב, גמר, סיים את כל הש"ס. ואז הוא אומר לעצמו, וואו, איזה יופי. אני סיימתי ש"ס. עכשיו שימו לב, כשהוא עסוק בלסיים את הש"ס, כשהוא עסוק במשימות הקטנות של הפרויקט, גם כשהוא עוצר מדי פעם ואומר לעצמו, אני באמת חי את החיים שלי, בסוף הוא עדיין כל הזמן מחובר לרמת המעשה שלו. כלומר, אני עושה דברים כאלה שמביאים את עצמי לידי ביטוי. אוקיי, אני לומד תורה כי אני רוצה ללמוד, אני עושה את הפרויקט הזה כי אני רוצה לעשות את הפרויקט הזה, הוא עדיין חי בסוף בקומת המעשה. אבל אחרי שהוא סיים פרויקט ענק, פרויקט שלם, מגיע רגע מסוים שהוא כבר לא, הוא לא אומר לעצמו, וואי, אני סיימתי את השעה, זאת אומרת, סיימתי גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה, הוא כבר לא שמה. הוא נמצא פתאום במקום אחר, הוא פתאום אומר לעצמו, וואו, תראו איזה בן אדם אני שהצלחתי ברוך השם לעשות כזה דבר ענק. זאת אומרת, הוא עולה כבר למעלה לגמרי לקומת המעשה, לחלוטין, והוא מזהה את עצמו כאדם שיודע להשיג את הדברים האלה. זאת אומרת, זה כבר לא התוצאה שהיא מביאה את התענוג. זה, כן, כשהדבר הגיע, בדיוק, כשהפרויקט הגיע לידי גמר, כשהפרויקט הגיע לשלמות, כשבאמת הגיע משהו מושלם כבר, אוקיי? ואז אני יכול לעלות כבר מעל זה, ואני אומר לעצמי, אוקיי, אז עשיתי את כל הדבר הזה, נפלא, מדהים, מדהים. מעבר לזה, מה זה אומר עליי כבן אדם? זה אומר שאני באמת בן אדם, שא' כל יודע להשיג הישגים, אבל גם מעבר לזה, אני הצלחתי ברוך השם להביא את הנפש שלי לידי ביטוי בעולם. זאת אומרת, אני יכול כבר ליהנות מהנפש שלי כמו שהיא, בלי שום קשר למעשים שלה בכלל. אוקיי? והדבר הזה יכול, כאילו, אחרי זה יכול לעשות שאני אעשה פרויקט אחר לחלוטין, איזשהו משהו שבכלל לא חשבתי עליו עד עכשיו, אוקיי? זה מביא לבל הרבה יותר עמוק והרבה יותר פנימי בנשמה, שהוא כבר בכלל לא תלוי במעשה בשום צורה. אוקיי? זאת אומרת, החלק הראשון, שזה אדמו"ר זקן כותב, שזה כנגד ליל שבת, זה עדיין מקבל את התענוג כתוצאה מששת ימי המעשה. אוקיי? היה 6 ימי המעשה שפעלתי כמו שצריך, ואז מגיע ליל שבת, אני מתענג כתוצאה ממה שעברתי במשך כל השבוע. החלק השני, שבת בבוקר. עתיקה קדישה, שבת בבוקר, שם זה תענוג העליון. שם זה כבר לא תלוי במעשה בכלל. אחרי שכבר נחתי, אחרי שכבר בניתי את הכל, ואני אומר לעצמי, וואו, אז מה זה אומר עליי כבן אדם? זאת אומרת, בלי קשר בכלל למעשה. ואז מתגלה פה תענוג עצמי, תענוג כזה שהוא לא תלוי דווקא בתוצאה או משהו כזה. וזה
נופש אמיתי. כלומר, נופש שאדם שמחובר לעצמו באמת, והוא מרגיש את עצמו בכל פרט של החיים שלו. אז אדם כזה לא יצטרך באמת הנופש. כלומר, נחזור שנייה עד הבסיס. האם אנחנו צריכים לנסוע לתאילנד או לא צריכים לנסוע לתאילנד, לשוויץ, לא יודע, צריכים או לא צריכים? אוקיי? מה אומרים? צריכים או לא צריכים? למה? חופש או נופש? צריכים כאילו, זה בגלל שלא טוב לי בחיים או בגלל שאני... יפה. אז נגיד ככה, שבת ויהי נפש, כן, אפשר לנסוע לשוויץ, לטיול, זה בסדר, זה לגמרי בסדר, כי זה מוכוון מטרה. כלומר, טוב לי בחיים שלי, אוקיי, אני לא בורח מהם, אני רוצה שנייה אחת להיטען, אני רוצה שנייה אחת לחזור לעצמי. ואם אני עכשיו נמצא בתוך השוטף, בתוך הסביבה המוכרת, בתוך כל הרעשים, אין סיכוי שאני אנוח. נכון, אבל למה? כן, אבל למה? מה הסיבה? מה הסיבה בסוף? כאילו, למה אני עושה את מה שאני עושה? אוקיי? אני יכול סתם לעשות כי כולם עושים, כן? זה אחד החלקים הקלים שיש. כולם עושים גם אני עושה, בסדר? וכן, זה כיף, אין מה להגיד. אני זוכר שפעם היה לי איזה ילד בטיפול, נער בן 13 שהיה לו סוג, לא הייתי קורא לזה התמכרות, ככה אמא שלו הגדירה שהוא ממש מכור, כן? רחוק משם הדרך, אבל הוא מאוד מאוד אהב לשחק בגיימבוי, מסכים כאלה, בעיקר גיימבוי, אוקיי? שיחק שעות על גבי שעות על גבי שעות, יכל להישאר כמעט לילה שלם, זה. ואני זוכר ששאלתי אותו אם זה כיף לו לשחק. הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, מתי אתה משחק בגיימבוי? אמר לי, כשאחר משעמם לי. כשמשעמם לי, אני משחק. אז חשבתי איך אני יכול להגדיר את זה לרמה של ילד בן 13. אז אמרתי לו, אם תשים לב, כשאתה מסיים לשחק בגיימבוי, אתה מרגיש טוב עם עצמך, אתה מרגיש כאילו כיף, איזה כיף היה, מלא אנרגיה, שאתה מרגיש עייף. אמרתי, אני מרגיש עייף. אמרתי לו, מצוין, אתה יודע למה? כי אתה משתעמם, רק שאתה כל כך עסוק שאתה לא שם לב לזה. אוקיי? וזו הגדרה לדעתי מדויקת. כלומר, יש אדם שהוא משועמם במה שהוא עושה. רק הוא פשוט לא שם לב לזה כי כיף לו. אוקיי? זאת אומרת, כיף זה לא... תודה, אחי. אוקיי, זאת אומרת, כיף זה לא בהכרח תענוג, אוקיי? אני יכול להרגיש ש... כן, לא יותר מדי, זה אותם. מה, אנחנו מרפסת פה, לא? זה יחנוק, זה יהרוג, אני לא בטוח מה עדיף. התחילה אוף עלינו ל-20... כן. לא, אנחנו לקראת סיום. הבנתי, זאת אומרת שמגיע בן אדם, והוא בעצם... זה שנייה אחת? כן. בוא, עכשיו רוצה שם, בסדר, לא נורא. הוא כבר חולה, הוא מתחת לבקבוק, כבר גוסס שם. מה זה? יש שם כמה. יש שם כמה. יש לך פה כן. השתימו עליך שלשון. כן, בנפש. אוקיי, נחזור? כן. אוקיי, זאת אומרת שכיף, לדוגמה, לצאת לטיול, זה לכולם יהיה כיף. טכנית, לצאת לטיול לשוויץ זה כיף. אבל אם אני מוכוון מטרה, אני יכול פשוט להישאר בתוך הכלא של עצמי, פשוט לא לשים לב, בגלל שאני עסוק מדי בקייקים, באבובים, בסקי באלפים, אוקיי? אבל אם אני מוכוון מטרה שאני אומר לעצמי, אוקיי, המטרה שלי זה, אני הרי חיים טובים שאני רוצה לחיות בהם. זה ברוך השם כבר קיים. אני רוצה לחזור לכאן מותן באנרגיה, ולכן מה אני צריך לעשות? להתחבר שנייה פנימה. בשביל זה מה אני צריך? אחד צריך שקט, אחד צריך דווקא רעש, לא משנה. מה אני צריך שנייה אחת לחזור למי שאני, אוקיי? ואז כשאני מתנתק מהסביבה השוטפת, יוצא לנופש אמיתי, זה שבת ויהי נפש, זה הדרגה הראשונה. כלומר, אני מתחבר שנייה אחת לעצמי ורואה את עצמי בתוך עולם המעשה. ואז אחרי שאני עושה את הדבר הזה, מגיע הרגע שהוא בעיניי הרגע החשוב ביותר בנופש, זה הרגע שבו אני חוזר לעולם, זה אני חוזר לחיים. ואז אני רוצה להגיע למצב כזה שבו אני אומר לעצמי, אני חי גם בלי כל המעשים האלה. האמת היא שגם אם לא יודע, העסק היה נסגר, האמת שגם אם שום דבר לא היה מצליח, הייתי חי טוב. למה? כי אני מחובר לעצמי. חיבור שלא תלוי בשום דבר אחר. ואז משם להגיד, כיוון שאני מחובר לעצמי בלי שום תלות בשום דבר אחר, זו הסיבה שאני בוחר לעשות מחדש את אותו דבר, או דבר, או אולי כבר בסדר גודל הרבה יותר גדול, אני בוחר להביא את עצמי לידי ביטוי בעולם שוב, אוקיי? אבל הפעם מקום של חיבור מוחלט לעצמי. וזה נופש אמיתי, כלומר להתחבר פנימה לעצמי, ואז את אותה נקודה להביא לידי מימוש בעולם עצמו. ובשביל זה צריכים בעצם לעבוד כל הזמן משתי התנועות האלה. תנועה אחת של לעשות בעולם החיצוני, ותנועה שנייה של להתחבר פנימה למי שאני באמת, אוקיי? אז זה בעצם המושג של נופש. כוח התענוג מול כוח המעשי, שהם בסטנדרט, הם בעצם שתי כוחות מנוגדים והפוכים אחד מהשני, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה לחבר ולקשר אותם אחד לשני. קודם כל, שהמעשה יהיה רזה דאחד, פלטפורמה טובה שמביאה את התענוג שלי לידי ביטוי בעולם. 2, שבת ויהי נפש, כלומר, לצאת שנייה לנופש ולהתבונן בזה כמה שיותר, אחת לעשות עצירה שנייה ולהתבונן שמה שאני עושה זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות, לחבר את עצמי למעשים האלה. 3, להגיע למצב שבו אני בעצם טוב לי עם עצמי כמו שאני, בלי שום צורך, בלי שום תלות בקומה המעשית שלי.
ודווקא מהמקום הגבוה הזה, לרדת שוב פעם לעולם המעשה ולהגיד, אז את אותו נקודה עצמית שיש לי, אני בוחר להביא לידי ביטוי בעולם, בזוגיות, בלימוד, בעסק, בכל פעולה אחרת שאני עושה בעולם. זהו, אז שנזכה ככה לצאת, באמת, שנפסיק להשתחרר לחופש, כי אנחנו לא אסירים, אוקיי? ונזכה לחיות החיים שאנחנו רוצים לחיות, שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחיה, פשוט נביא את הדברים האלה בעזרת השם לידי ביטוי בעולם. אוקיי?